פרשת השבוע, פרשת משפטים, מתחילה בפסוק ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד ובשביעי יצא לחופשי חינם. הפרשה שלנו מתחילה לספר את המשפטים ודיני הממונות של התורה. והתורה מתחילה במעשה, בדינים ובמעשה של עבד עברי. אמנם היום זה לא נהוג, עבד עברי, אבל בזמן בית המקדש ושהיה סנדרין, היה מציאות שנקראת עבד עברי. עבד עברי זה דינים מיוחדים, למעשה מאוד מכבדים את העבד. אבל היום כבר לא נהוג בזמננו הלכות עבד עברי. אבל התורה שלנו, אנחנו יודעים, 70 פנים לתורה וארבע חלקים של התורה, פשט, רמז, דרש, סוד. כאשר לכל חלק מהתורה יש 70 פנים, זאת אומרת שיש לנו כבר בהתחלה 280 פירושים לתורה. בזוהר הקדוש, שכותב על הפרשה שלנו, הוא מתחיל בלשון הזאת, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, דה רזה דגלגולה. זה סוד הגלגול. ואז אומר הזוהר הקדוש, מתחיל לפרש את כל סודות ענייני הגלגול. לכאורה מאוד קשה להבין מה הקשר בעצם בין הלכות ודיני עבד עברי לעניינים של סודות הגלגול. אבל הזוהר מפרש את זה ואומר הזוהר, אומנם יש על פי הפשט את ההלכות של עבד עברי ועל פי הסוד יש את ההלכות של סודות הגלגול. לכן הזוהר מתחיל במשפט הזה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם דה רזה דגלגולה. ואומר הזוהר הקדוש שכדי להבין קצת את המציאות סביבנו, או כשאנחנו לא מבינים איך להתייחס למה שקורה, זה הכל הרבה מאוד תלוי בסוד הגלגול. מדוע? כי הזוהר שם, בפרשה שלנו, בפרשת משפטים, פותח לפנינו צוהר ותמונה שלמה לעולם מושגים שלם שנקרא סודות הגלגול. יש מצבים שאדם בעולם הזה לא הצליח לתקן את כל מה שהוא היה צריך לתקן, ולא קיים את חובתו בעולם בשלמות. אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם עוד אפשרות לתקן, שאדם חוזר בגלגול. ומכיוון שהאדם כבר לא פעם ראשונה נמצא בעולם, לכן הרבה פעמים מה שקורה איתנו זה לא תלוי במה שקורה עכשיו, אלא במה שקורה, מה שקשור לעבר שלנו, לגלגולים הקודמים שלנו. לכן הרבה פעמים אדם עובר כל מיני ניסיונות, קשיים, התמודדויות, שהוא בעצם לא מבין למה, על מה ולמה קורה לי הדבר הזה. ואז אנחנו צריכים לדעת, אמנם היום אף אחד לא יכול לדעת מה הגלגולים שלו ומה הוא בא בדיוק לתקן בעולם, כי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא הנהגה נסתרת. אמנם יש צדיקים יחידים, זה די נדיר לפגוש מישהו שיספר לאדם מה הגלגולים שלו, ובאמת זה גם לא העניין שלנו, זה לא התיקון שלנו לדעת מה הגלגול שלנו, העבודה שלנו זה לדעת איך להתנהג עם מה שעובר עלינו. בגלל סוד הגלגול, אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, ורבי נתן מאוד מעריך בזה בליקוטי הלכות, קורים הרבה דברים שאנחנו לא מבינים אותם, אנחנו לא מבינים למה זה קורה לנו. מהי עבודתנו בבחינה הזאת כשאנחנו לא מבינים? פה אנחנו בעצם, הפתח של העבודה זה היסוד והסוד של האמונה. האמונה למעשה בכלליות מורכבת משני חלקים עיקריים. אחד זה שאנחנו יודעים שהכל, כל מה שקורה איתנו וכל מה שקורה בעולם, אין בכלליות ואין בפרטיות. כמו שהרמב"ן כותב, מגדולי מפרשי הפרשה והחומש, אומר הרמב"ן בסוף פרשת בו, ואין לאדם חלק בתורת ישראל עד שלא יאמין וידע שכל מעשיו הם מעשים נסתרים, אין בהם טבע כלל. אומר הרמב"ן, אין שום טבע. הכל זה, הקדוש ברוך הוא מנהיג בהשגחה פרטית מדוקדקת. כל אדם, כל ניסיונות, כל המצבים שאדם עובר, זה הכל בעצם, זה הפעולה ופועל יוצא מהמלכות והפעולה של הקדוש ברוך הוא. אומר הרמב"ן, יסוד האמונה זה קודם כל לדעת את זה, שכל מה שעובר עלינו, בין בעניינים גדולים, בין בעניינים פרטיים וקטנים, ביום יום, הכל זה בהשגחה פרטית מדוקדקת, ואין עוד מלבדו. זה למעשה הקומה הראשונה של האמונה.
הקומה הראשונה של האמונה זה לדעת שכל מעשינו וכל מה שקורה לנו וכל מה שעובר עלינו זה ניסים נסתרים. מה הכוונה ניסים נסתרים? הכוונה אין טבע, הכל הקדוש ברוך הוא עושה. זה הבחינה הראשונה של האמונה. הקומה השנייה של האמונה, כתוב בספרים הקדושים, רבנו כותב את זה בכמה מלקומות בלקוטי מוהר"ן, ובפרט בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. פירוש הדבר שרבנו גילה לנו, הקומה השנייה של האמונה, וזה משלים את עבודת האמונה, זה לא רק שנדע שהכל הקדוש ברוך הוא עושה, אלא שנדע גם שהכל לטובה. אם אנחנו יודעים את הדבר, אם אנחנו יודעים את זה בפועל את הדבר, אז זה לא אמונה, זה ידיעה. אם מגלים לאדם למה זה לטובה, אז אדם יודע שזה לטובה. האמונה היא במקום שאנחנו לא יודעים. פירוש הדבר, מה הכוונה לא יודעים? עובר אלינו מה שעובר אלינו. ניסיון, קושי, צמצום, התמודדות. ברגע שאנחנו, מה העבודה שלנו במצב הזה, בשלב הזה? לדעת, קודם כל, תדע לך, מעת השם יצא הדבר. דבר שני, מה הבחינה השנייה? מעת השם יצא הדבר והכל לטובה. וזה יהיה עבודתנו כל ימי חיינו. היה מעשה, שאני הכרתי את זה אישית, לפני מספר שנים, היה יהודי שלא עלינו סבל מאוד מאוד בבית. הכוונה, הייתה לו אישה לא הכי קלה בעולם. וכל זה, זה בלשון, בלשון עתה גדולה. ועד כדי כך, אשתו הייתה כל כך קשה, שהיו ימים שהיה מסתובב ברחוב, הכוונה הייתה מגרשת אותו מהבית, לפעמים הוא היה בבית, ובבית לא היה יותר טוב ממה שהיה ברחוב, כי הוא מיררה לו את החיים טוב טוב. היהודי הזה, ברוך השם, הוא לא, הוא אדם עם יראת שמיים, אדם עובד, בעל הבית, פשוט, יהודי פשוט, אבל עם יראת שמיים, מה הוא היה עושה כשהוא לא היה בבית? זה בערך פחות או יותר היה שבוע שבוע, כמו בטבח בצבא, שבוע בבית, שבוע ברחוב. היה הולך ישן בבתי כנסת, מחזק אחרים באמונה. בשלב מסוים, אפילו החברים שלו אמרו לו, מה אתה צריך לסבול כל כך הרבה? סך הכל אתה בחור מוכשר, נאה, חכם, למה שלא תתגרש ותקים משפחה? והוא תמיד סיפר שהיה לו, בליבו היה נקודה מאוד מאוד חזקה שלא להתגרש. הוא בעצמו אפילו לא ידע למה, אבל הייתה לו נקודה מאוד חזקה. עברו שנים, הוא כבר קצת התבגר, והסדר כסדרו, שבוע בבית, שבוע בחוץ. יום אחד הוא סיפר לרב שלו, יום אחד הוא חולם חלום. ובחלום הוא רואה אישה מאוד הדורה, מאוד נאה, מרשימה, מאוד צנועה, ואומר, היא שואלת אותו בחלום, אתה מכיר אותי? הוא אומר לה, לא. אז היא אומרת לו, אני אגיד לך מי אני. אני אשתך מהגלגול הקודם. ואתה יודע למה אתה סובל עכשיו? גם בבית וגם מעניות? אני אגיד לך למה. אתה היית תלמיד חכם מאוד גדול וראש ישיבה. והיית לומד כל כך הרבה תורה, ולא, מרוב שהלכת, היית הולך ללמוד תורה, היית בא אחת לשבועיים, שלושה הביתה. אני סבלתי מעניות מאוד גדולה, מבדידות מאוד גדולה סבלתי, שהגעת לשמיים, יחשיבו אותך, אתה צדיק ותלמיד חכם, אבל היית צריך לתקן את הצער שלי. כל הגלגול שלך עכשיו אתה מתקן את הצער שלי. ברגע שיודעים כזה דבר, כל הקושיות נפטרות, הכל מובן, הכל מסודר. אומר רבנו הארי הקדוש, לרבנו הארי הקדוש יש ספר שנקרא שער הגלגולים. ושם רבנו הארי הקדוש מסביר ומפרט עם דוגמאות של צדיקים ונשמות ישראל מהעבר ומההווה שלו, איך שכל דבר שקורה לנו, הכל כל כך מדוקדק, הכל כל כך מדויק. לפעמים אדם עובר איזשהו ניסיון, איזה קושי, איזו התמודדות, שזה היה משהו שהוא צריך לתקן מלפני 800 שנה, מלפני 1,000 שנה, לפעמים אדם. כל זה אנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו לא יודעים את כל הסודות האלה. מה העבודה שלנו בקשר בעניין הזה? העבודה שלנו זה לדעת להתחבר בקשיי ובהתמודדויות שאנחנו מתמודדים בחיים שלנו, זה להתקשר עם נקודת האמונה. ומהי נקודת האמונה? הכל זה הקדוש ברוך הוא עושה, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. ככל שאנחנו זוכים להתחבר עם זה,
זה עצמו ממתיק את הצער שיש בתיקונים שאנחנו צריכים לעבור בעולם הזה. כיוון שאם זה הכרח, הכרחי, אז אנחנו חייבים לעבור את זה. זה לא יעזור שום דבר. הרבה דרכים למקום. ננסה ללך בדרך א', זה יבוא בדרך ב', ננסה ללך בדרך ג', זה יבוא בדרך ד'. אי אפשר להתחמק ממה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתקן בעולם. ההמתקה של זה, לקבל את זה מתוך מקום של הרחבה נפשית, זה להתחבר עם נקודת האמונה. מדוע? כי ככל שאנחנו יותר מתבוננים ונכנסים לנקודה שכל מה שהשם עושה זה הכל לטובה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות דבר נפלא מאוד. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אתה דן אותי לקו זכות ואתה אומר שכל מה שאני עושה איתך הכל לטובה, אם כך אני אתן לך שכר על זה, תגמול על הדבר הזה. מה התגמול? יש תגמול רוחני לעולם הבא. אומר רבי נתן, אבל אדם מקבל גם שכר בעולם הזה. מה השכר שאדם מקבל בעולם הזה? שמחה. הסוד של השמחה זה שאדם יודע, גם כשהוא לא יודע למה, אלא הוא מתחבר עם נקודת האמונה שכל מאורתיו הם לטובתו. ומה שאומר רבנו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. ובעולם הבא נאמר עוז וחדווה במקומו. אז האדם ממשיך ניצוצות של שמחה מבחינת העולם הבא. לכן אומר הזוהר הקדוש, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, דה רזה דגלגולה, מה זה מתחיל? כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביל יצא לחופשי חינם. מה זה עבד עברי? אומר הזוהר הקדוש, כל התיקונים שעוברים עלינו בעולם הזה, זה נקרא תיקוני העבד עברי. מכניסים אותנו לפעמים לעבדות, בכל מיני מצבים. זה לא חייב להיות בהגדרה ההלכתית של עבד, אבל אם אדם נכנס לזה עבודה, והוא חייב לעבוד שם ומעבידים אותו בפרך, יש בזה תיקון של עבד עברי. יתר על כן, אומר הזוהר הקדוש, אפילו לפעמים אדם מזכה את הרבים, וזה גורם לו עבודה קשה, זה גם בבחינת התיקון של עבד עברי. לכן אומר הזוהר הקדוש, שאלה המשפטים שזה סודות הגלגול, זה הכל הקושי וההתמודדות והעבדות שאנחנו עוברים בעולם הזה. תמיד אנחנו צריכים להתחבר עם הנקודה הזאת, הכל מאת השם, וכל מאורתנו זה ניסים והשגחה פרטית ומדוקדקת מאוד, ולעולם הקדוש ברוך הוא לא עושה איתנו אפילו אחד חלקי מיליון שזה יהיה בשלמות הטובה. הקדוש ברוך הוא עושה שזה יהיה המציאות הכי טובה בשבילנו, וכשאנחנו מתחברים בנקודה הזאת, אומר רבי נתן, אנחנו זוכים לבחינה של להמשיך ניצוצות מהעולם הבא, והעולם הבא זה סיום. כתוב בפרשה שלנו, פרשת משפטים, וכי יגח שור איש, שור את איש או את אישה, ומת, סקול יסקל השור. ואם שור נגח ומתמול שלשום בועד בבעליו, ומית יושא אישה, השור יסכל וגם בעליו יומת. התורה מחלקת פה בין שני סוגים של שור. בלשון חכמנו זיכרונם לברכה זה שור תם ושור מועד. שור תם זה שור שהזיק פעמיים, פעם אחת או פעמיים, וכל עוד הוא נקרא, כל עוד הוא הזיק רק פעם אחת או פעמיים, הוא נקרא שור תם. אבל ברגע שהשור הזיק משלוש פעמים ומעלה, השור נקרא שור מועד. ההלכות הן שונות בין שור תם לבין שור מועד. אחד ההבדלים בין שור תם לשור מועד זה ששור תם משלם רק חצי מהנזק שהוא הזיק, ושור מועד משלם נזק שלם. מדוע? כי התורה אומרת, אם כבר השור של האדם, של פלוני, כבר מועד, ורואים שהוא כבר הזיק שלוש פעמים, אז הדרישה שהוא ישמור עליו יותר חמורה מאשר שור תם. וזה מובן מאוד מצד ההבנה והסברה של הדבר. מובן בספרים הקדושים, שכמו שאמרנו קודם, כל משפטי התורה, יש להם שורשים רוחניים. גם לעניין השור יש שורש רוחני. השור, כידוע, זה חיה שלא כל כך נעים להיפגש איתה כשהיא כועסת. אבל כתוב בספרים הקדושים שזה מרמז על מידת הכעס שבתוכנו. כאשר אדם כועס, זה בחינת השור שבנפש שלנו מתעורר. והתורה מגלה לנו שיש אנשים שהם מבחינת שור תם. מה הכוונה שהם שור תם? שמידת הכעס שלהם מתעוררת לא לעתים קרובות. אבל יש אנשים שהם שור מועד. מה זה שור מועד? הם כעסנים מאוד. אחד המידות, אומר רבנו אריה הקדוש, אחד המידות שהכי מזיקות לאדם ברוחניות זה מידת הכעס. אם אדם רוצה לזכות, להגיע למעלות רוחניות, לעשות תשובה שלמה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא באמונה,
הרבה הרבה מאוד תלוי במידת הכעס של האדם. כי מידת הכעס של האדם זה מידה, אומר רבנו הארי הקדוש, שהאדם מפסיד את כל הרוחניות שלו בשעה שהוא כועס. בוודאי שאחר כך אם עושים תשובה זה חוזר, אבל באותו רגע שאדם כועס, אז כל הנשמה הרוחנית מסתלקת מן האדם. לכן אחת המידות שאנחנו בעיקר צריכים להתמודד איתם, זה הבחינה של מידת הכעס, ושנזכה להיות בבחינת שור טעם ולא שור מועד. להרבה פעמים אנחנו לא יודעים עד כמה המידה הזאת היא מזיקה. לכן, כאשר אנחנו ניגשים להתמודדות עם מידת הכעס, היסוד הראשון זה לדעת. אחד הדברים הכי מפסידים את האדם, בין ברוחניות, בין בגשמיות, זה מידת הכעס. רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, שלפעמים אדם צריך לקבל ממון רב. ואז אומר רבנו, ולפני שנותנים לו את הממון, מנסים אותו במידת הכעס. אם הוא יעמוד במידת הכעס, הוא יקבל את הממון. אם הוא יקשל במידת הכעס, הוא לא יקבל את הממון. אז אנחנו רואים שיש שתי סיבות שכדאי לעבוד על מידת הכעס. סיבה אחת זה סיבה רוחנית, כי אנחנו מרוויחים רווחים רוחניים מאוד מאוד גדולים שאנחנו זוכים לתקן את מידת הכעס. סיבה שנייה, למי שפחות חשוב העניין הרוחני, אז תדע שכל פעם שיש לך ניסיון במידת הכעס, אתה צריך לקבל ממון. תחשוב שעכשיו מגיע אליך $150,000, אם אתה לא תכעס, תקבל את זה. אם תכעס, לא תקבל את זה. אז הרבה אנשים אמרו לי שממש התגברו על מידת הכעס בזכות זה. לוותר על $150,000 הם לא מוכנים. רוחניות פחות חשוב, אבל לוותר על $150,000 הם לא מוכנים לוותר. זה מה שהתורה אומרת לנו, מגלה לנו עד כמה אדם צריך לעבוד ולנסות לתקן את מידת הכעס. ובאמת, באמת זה עבודה קשה מאוד. כי אנחנו כולנו יודעים שבשעה שמידת הכעס עולה וצפה בליבנו, כמה קשה לעצור את זה. כמו שכתוב בספרים, זה נקרא השור שבנפש. מידת הכעס זה מתעורר בעוצמות מאוד גדולות, וברגע שהמידה מתעוררת, האדם רק רוצה להשמיד, להרוג ולאבד כל מה שבדרכו או כל מי שמרגיז אותו. אז אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, כאשר האדם כועס, מישהו ביזה אותו, צייר אותו, והכעס עליו וצף בליבו. מה הטבע של האדם? הטבע של האדם זה, כמובן, ישר להוציא את זה החוצה. מדוע? זה דמים, זה אש בתוך הלב, לא נעים לאדם עם האש הזאת, לכן מה שאדם רוצה לעשות באותו רגע, זה להוציא את כל האש הזאת החוצה, ולהתיח את זה בשני. אומר רבנו, האדם שזוכה לקיים ישמע ביזיונו ידום וישתוק, פירוש הדבר לעצור את הכעס שבתוכו. אז רבנו אומר, וזה עיקר התשובה, ועל ידי זה זוכה למעלות ומדרגות רוחניות מאוד מאוד נפלאות על כל שתיקה ושתיקה שאדם זוכה לשתוק ממה שמצערים אותו, מבזים אותו. שמעתי פעם אחד מצדיקי הדור, האדמו"ר מפוריסוב, שאמר, מדוע או איך זה עובד שבשעה שאדם כועס ושותק, מדוע הוא זוכה למעלות רוחניות כל כך גדולות ומתנות נפלאות כאלה בשעת השתיקה על מידת הכעס? הוא אמר דבר נפלא מאוד. הוא אמר, הרי כולנו מרגישים שבשעה שאדם כועס, האש בלב מתעוררת. כשהאש בלב מתעוררת, כמו שאמרנו, האדם רוצה להוציא את זה החוצה, לא נעים לו עם זה, לא נעים שהלב בוער באש, לכן אנחנו רוצים ישר להוציא את זה בדיבור, להתקיף, לתקוף בחזרה, להשיב לו, ומגיע לו, ברגע שאנחנו כועסים, זה מגיע לו שאנחנו נענה לו, עד רבה, צריך להניש אותו, וכן הלאה. אבל אם האדם שותק, כל האש הזאת נשארת בתוך הלב של האדם. ואז הוא אמר דבר נפלא, האדמו"ר מפוריסוב אמר דבר נפלא, מה קורה לאדם בשעה שהכעס בתוך הלב שלו ובאור בתוך הלב שלו והוא לא מוציא את זה החוצה? האש נשארת בתוך הלב. מה היא עושה? הוא אמר כך, היא הולכת ושורפת את כל היצר הרע שבתוכו. ברגע שאדם מחזיק את הכעס ואת האש הזאת בתוך הלב, זה הולך ושורף את כל הרע, את כל היצר הרע, את כל הדמים האחורים שיש בתוכו, זה שורף. לכן האדם מקבל מדרגות רוחניות נפלאות ומתנות, הוא מקבל בעקבות השתיקה על מידת הכעס. לכן התיקון של השור שבנפש זה התיקון מידת הכעס. העצה הראשונה זה קודם כל שנדע שכל התגברות על מידת הכעס, האדם זוכה לרווח עצום ונורא שאי אפשר לשער. זה דבר ראשון. דבר שני, אחת העצות
היסודיות ביותר, ברגע שאדם מרגיש איך שהכעס מתחיל לעלות ולצוף בליבו, מה העצה? שתיקה. שתוק, כך עלה במחשבה. או ישמע בזיונו, ידום וישתוק. מדוע? כיוון שברגע שאדם כועס, ואדם מתחיל לדבר מהכעס, הוא עונה ומגיב, הדיבור עצמו הוא זה כמו שמן למדורה, ואז זה מלהיב את הלב שלו יותר ויותר במידת הכעס, עד שלוקח בין 3-7 שניות שאדם כבר איבד את השכל לגמרי, הוא כבר לא יודע מה הוא מדבר, הוא לא יודע מה הוא עושה. לכן העצה הראשונה, אחרי שאנחנו מבינים את החשיבות של העבודה על מידת הכעס, העצה השנייה זה העניין של השתיקה. שכל פעם שאנחנו עולה וצף בתוך הלב שלנו עניין של הכעס, לעבוד מאוד. יש משחק של ילדים שנקרא דום שתיקה. לפעמים ילדים משחקים דום, ולפעמים רק שתיקה. אנחנו משחקים בשתיקה. ברגע שאדם כועס, שיגיד לעצמו. מישהו אמר לו, הוא משחק עם מישהו שתיקה, שתוק, אל תדבר שום דבר. ככל שאנחנו מתרגלים לשתוק, אנחנו נראה איך הצער, הכאב והאש פשוט יוצאת החוצה. היא מתנקזת. ובאמת, שאדם זוכל לשתוק, זה הדרך הכי קלה לפרוק את כל הצער מתוך הלב שלו. ועד רבה, עם הזמן, אדם זוכה גם לקבל מתנות רוחניות, והצדיקים שהיו שומעים ביזיון, או שהיו מצערים אותם, אחרי שנים של עבודה, הם היו מרגישים את המתנה הרוחנית מיד. שמעתי על אחד הצדיקים, הוא נפטר לפני 30-35 שנה, קראו לו רב אברום אהרונוביץ'. בזמנו הוציאו עליו ספר שנקרא אברהם עבד השם. כתוב שם סיפור מאוד מופלא. אברום היה אחד הצדיקים, אמרו שהוא היה אחד מהלמד ועד צדיקים. היה יהודי שלא הכירו אותו, רק בסוף ימיו התחילו להכיר אותו ולראות את גדולתו. המובא בסוף הספר של רב אברום, מובא שני סיפורים על רב אברום. אחד הסיפורים זה שהוא היה בערך בגיל 75, השפזו אותו בבית החולים בירושלים, וליד בחדר איפה שהוא היה מאושפז שם איזה בחור שלא היה כל כך בריא בנפשו, אבל בדרך כלל היה, תמיד היו, כבר זה היה בזמן שכבר הכירו את רב אברום, תמיד היו איתו שומרים שלו, חסידים שלו, תלמידים שלו, שתמיד היו איתו. יום אחד, מי ששמר על רב אברום יצא לכמה דקות מהחדר. בינתיים, מה עשה הבחור שקצת מעורר בנפשו? לקח כיסא, נעמד מעל המיטה של רב אברום ופשוט השתין עליו. שהשומר, התלמיד של רב אברום, נכנס לחדר וראה את זה, הוא הזדעזע, איזה ביזיון. אחד הצדיק, כזה צדיק וקדוש, כזה ביזיון, הוא כל כך הצטער, ואיך עזבתי אותו, אפילו לדקה אפשר לעזוב אותו. אבל מה הוא התפלא? הוא ראה את רב אברום כל כך מאיר ושמח, וזה הוא לא הבין. מה השמחה הזאת? אז הוא שאל את רב אברום, הוא אמר לו, כבוד הרב, מה השמחה הזאת? ממש זה ריחות של גן עדן הרחתי. זה הצדיקים, בשעה שמקבלים את הביזיון, את הצער ואת הצמצום, הם כבר במדרגה כזאת שמיד הם רואים את כל האור ואת כל הברכה והשפע הרוחני מגיעים אליהם מיד. זה כמובן עשרות שנים של לעבוד, זה עוד הדרך ארוכה לפנינו. אבל על כל פנים שנדע שבשעה שאדם זוכה להיכנס לדרך של לעבוד על מידת הכעס, ובבחינת ישמע ביזיונו ידום וישתוק, הוא מבין שהכל זה לטובתו, והעיקר זה לדעת שאני מקבל מתנות מאוד גדולות, בין ברוחניות בין בגשמיות, ושותק, על ידי זה אדם זוכה לעלייה רוחנית מאוד מאוד גדולה. שמעתי, לסיום נספר, ששמעתי פעם מהרב ברלנד שליטה שאמר, יש בניין של 100 קומות, יש מדרגות, והיעד שצריך להגיע לקומה 100. אפשר לעלות במדרגות, אבל כולנו יודעים שלעלות 100 קומות זה לא הכי פשוט. יש דרך הרבה יותר פשוטה, יש מעלית, כנס למעלית, תלחץ 100 ותעלה. זה משל, מהו הנמשל? הרב אמר, הקומה 100 זה מה שאנחנו רוצים להגיע ברוחניות. כל אחד מה שהוא רוצה להשיג ברוחניות. יש מדרגות, יש עבודות, בעזרת השם נתחזק, נעלה ממדרגה למדרגה, משלב לשלב, עד שנגיע לקומת 100. הרב אמר, יש גם מעלית. מהי המעלית? תשתוק מהביזיונות.
ברגע שאתה שותק מהביזיונות, נכנסת להמית, לחצת 100 ואתה כבר מגיע לקומה 100. אז פירוש הדבר, שעלייה של 100 קומות נחסך לך בכל שתיקה ושתיקה. בפרשה שלנו מסופר על הלכות נזיקים. הלכות נזיקים זה הכוונה שאדם מזיק לזולת. ואז אם אדם מזיק, הוא חייב לשלם. אחד מהסוגי היזק שאדם יכול לעשות, זה נקרא בור ברשות הרבים. הכוונה היא שאדם שם נזק ברשות הרבים. התורה נותנת דוגמה שאדם חפר בור ברשות הרבים, ומישהו נפגע שם, או האדם בעצמו נפצע שם, או ממונו של האדם נפל לו לתוך הבור הזה, תוך כדי שהליכה נפל לו איזה כלי או מכשיר שהוא החזיק ביד. מי שחפר את הבור אחראי על הנזק הזה, כי זה לא ראוי ולא נכון לחפור בור ברשות הרבים. והתורה מתארת את היזק הבור בשתי פסוקים. וכי יפתח איש בור, או כי יכרע איש בור, ולא יחסנו, ונפל שם שור או חמור, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו, והמת יהיה לו. יש, כמו שאמרנו, יש פה בעצם שני פסוקים שמגלים על סוג של נזק שאדם שם ברשות הרבים. בזוהר הקדוש, בפרשה אחרת, בפרשת כי תצא, הזוהר מביא את הפסוקים האלה של ההיזק של הבור, ואומר פירוש אחר לגמרי על פי הסוד, הדרש והסוד. אומר הזוהר הקדוש כך, וכי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור, מי זה האיש הזה? בסודם של הדברים, מי זה האיש הזה שקרא ופתח בור? אומר הזוהר הקדוש, אין איש אלא משה רבנו שנאמר והאיש משה. הזוהר אומר, מפרש את כל זה על משה רבנו. משה רבנו, הוא קרא את הבור, הוא פתח את הבור ברשות הרבים. איך זה יכול להיות ומה כוונת הזוהר? הזוהר ממשיך ואומר, בשעה שמשה רבנו שבר את הלוחות, הוא למעשה קבע שיהיה סדר הנהגה שלם עד ביאת משיח צדקנו על עד סוף 6,000 שנה מבריאת העולם. משה רבנו אחראי על הסדר ההנהגה. ודאי שמשה רבנו צדק במה שהוא עשה, ודאי שהוא עשה את זה לשם תיקון ולשם שמיים, אבל מכיוון שמשה רבנו עשה את הפעולה הזאת, אומר הזוהר הקדוש, לא שיש חלילה טענה כנגד משה, אבל אתה עשית את הסדר ההנהגה הזאת, לכן אתה אחראי על הבורות. כל הבורות, הכוונה, כל הכישלונות שיעברו כל נשמות ישראל, מחטא העגל, שאז הוא שבר את הלוחות, ועד שיבוא משיח צדקנו, מהם הבורות שפתח משה רבנו? כל הניסיונות, הקשיים והכישלונות שעם ישראל עובר. לכן אומר הזוהר הקדוש, משה רבנו אחראי בכל הדורות לעזור לעם ישראל להגיע לתיקון שלו. דהיינו להרים אותנו ולהעלות אותנו מהבורות שאליהם נפלנו. וזה מה שכתוב, וכי יפתח איש בור או כי יכרה איש בור, ולא יחסנו, ונפל שם שור או חמור. אומר הזוהר הקדוש, מהו הסוד של שור וחמור? הסוד של שור וחמור אומר, השור והחמור זה מרמז על שתי המשיחין. מדוע? כי יש משיח שנקרא משיח בן יוסף, ועל יוסף נאמר, בחור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו, ונרמז בתורה שיוסף נמשל ונרמז לשור. ומשיח בן דוד, עליו נאמר, והוא אני רוכב על חמור, לכן השור והחמור שבפסוק שלנו, אומר הזוהר הקדוש, זה מרמז על משיח בן יוסף ועל משיח בן דוד. אומר הזוהר הקדוש, ונפל שם שור או חמור, מה הכוונה נפל שם שור או חמור? אומר דבר נורא מאוד. אומר הזוהר הקדוש, שלפני שיבוא משיח צדקנו, לפני הגאולה, יהיה את הבור הכי גדול של כל הדורות. הבור הזה נקרא בלשון הזוהר הקדוש, נוקבה דתאומה רבה. פירוש הדבר, שלפני הגאולה יהיה ניסיונות מאוד מאוד קשים, הניסיונות מאוד קשים, עד שעם ישראל לא יוכל להתמודד עם הניסיונות שיהיו לפני הגאולה. מה עם הניסיונות? במה זה בעיקר מתבטא? בהתגברות מאוד של מידות רעות, כעס, גאווה, תאוות ממון, ואומר הזוהר הקדוש גם בהתגברות של תאוות העולם הזה, תאוות הגשמיות ובפרט התאווה הידועה שמאוד מאוד תתגבר בסוד הבורות שקרה משה רבנו. פירוש הדבר שבשעה שמשה רבנו שבר את הלוחות, נקבע הסדר הזה שיהיה בורות עד הדור שלנו, שהבור העמוק ביותר, שנקרא נוקבה דתאומה רבה. מה המשמעות ונפל שמה שור או חמור?
שמה זה אותיות משה, מרמז שהשור והחמור נפלו בגלל משה. כמו שאמרנו, זה לא טענה חס ושלום כנגד משה. כך זה היה צריך להיות. אבל משה אחראי לזה. ואומר הזוהר הקדוש, משה רבנו עומד על שפת הבור. הוא נקרא בעל הבור. לכן הוא עומד על שפת הבור. הוא לא יורד לתוך הבור. אבל משיח בן יוסף ומשיח בן דוד יצטרכו לרדת לתוך הבור. למה הם יצטרכו לרדת לתוך הבור? אומר הזוהר הקדוש, מכיוון שהמשיחים הם צדיקים כל כך גדולים, להם יש כוח שמשמיים יורידו אותם, ואז הם יהיו כמו כנפיים, שכל נשמות ישראל יוכלו לתפוס את שתי המשיחים בכנפיים שלהם, וכאשר הם יעלו את כל נשמות ישראל מתוך הבור. לכן התחייבו המשיח בן יוסף ומשיח בן דוד לרדת לתוך הבורות. למה הם התחייבו? כדי לעזור לנו. כי הצדיקים הגדולים, האבות הקדושים, משה רבנו, וכל הצדיקים שהיו במשך הדורות, הם עריבים לעם ישראל. פירוש הדבר, הם עריבים לנו על כל מה שעובר עלינו. הכתוב, יש ספר קדוש מאוד שנקרא ספר הדעה, שחיבר אותו בעל לשם שבו והחלמה הרב אלישיב, שהיה סבא של הרב אלישיב הפוסק הגדול בדורנו. והוא כותב שם בספר הדעה שיש צדיקים מאוד גדולים שהם מוסרים את הנפש כדי לעזור לעם ישראל. לעזור לעם ישראל, הכוונה לעזור לנו להתעורר בתשובה ולקום מהנפילה שלנו ולחזור ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר שמה, בעל לשם שבו והחלמה, אומר, אבל הצדיק לא יכול לעזור לנו אלא אם כן הוא עובר את המציאות ואת הירידות שלנו. מה הכוונה עובר את המציאות ואת הירידות שלנו? יש בזה הרבה מאוד בחינות. הרבה מאוד בחינות. אבל ודאי שהוא חייב לעבור את הניסיונות שלנו. כי אין חכם כבעל ניסיון. ואי אפשר לעזור לדור שלנו ולנו בלי שהצדיק ירד וישתתף איתנו בכל מה שעובר עלינו. הניסיונות והתאוות והמידות חייבות לעבור גם על הצדיק כדי שהוא יהיה חלק מאיתנו, אומר הבעל לשם שבו והחלמה, ועל ידי זה הוא יכול להאיר לנו, כי הוא מבחינת חווה בלב את הדור, ואז דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב, ואז הוא יכול להשתתף איתנו, להאיר לנו, והוא זה שמעלה אותנו ומתקן אותנו. כאשר אנחנו אומרים שהזוהר הקדוש אומר שהמשיחים ירדו לתוך הבור, אין הכוונה שבהכרח שהצדיקים עוברים עבירה. לא בהכרח, לא זה המשמעות של הדבר. הכוונה, הם עוברים את ניסיונות הדור, זה עובר בתוכם כל המציאות של הדור, והם צריכים להתמודד עם צער גדול מאוד בכל המעברים של כל הדור. ובלי זה הם לא יכולים לעזור לנו. כיוון שאם הצדיק לא חווה בנפשו את החוויה של הדור, אם זה בכל השיגונות והעמידות וכן הלאה, הוא לא יכול להשתתף איתנו ולעזור לנו. כדי להשתתף ולעזור איתנו, הוא חייב גם כן לחוות את כל זה. יש ספר חשוב מאוד בחסידות שנקרא פרי הארץ, והוא כותב שם, שחיבר אותו רבי מנחם מנדל מיוטבסק, שהיה מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ', והוא כותב שם שהצדיק שעוזר לנשמות ישראל עובר בתוכו כל הדור, כל ניסיונות הדור זה עובר בתוכו, במחשבתו, בליבו ובנפשו זה עובר בתוכו, ואז הוא מתחבר איתנו באהבה עצומה מאוד, והאהבה הזאת היא בעצם זה התיקון שלנו. התיקון שלנו זה שהוא מקבל על עצמו איסורים וצער מאוד גדול במלחמות האלה, כי הוא מבחינת תיקון נפשו, הוא לא צריך לעבור את זה, הוא עובר את זה מצד דין ערבות, שהוא מתערבב והוא ערב, ועל ידי זה הוא ערב לנו והוא יכול לעלות אותנו. לכן אומר הזוהר הקדוש כך, יש בכללות יש שלושה צדיקים, ודאי שבפרטות זה יכול להיות הרבה, אבל יש שלושה צדיקים כלליים בדור. אחד זה משה. משה, כמו שכתוב, והתאבר בי השם למענכם, ואומר רבנו הרי קדוש, משה רבנו אמר, אני אבוא בכל דור ודור, ובפרט בדור האחרון, כדי לעזור לכל הנשמות. אז זה צדיק אחד. צדיק אחד זה משיח בן יוסף, צדיק אחד זה משיח בן דוד, והם שלושתם עוסקים בעצם בתיקון הדור. המשיחים, כתוב, אומר הזוהר הקדוש, המשיחים יורדים איתנו, יורדים לתוך החוויות שלנו, לתוך המציאות שלנו, ועל ידי זה הם נעשים כנפיים של הדור.
זה שאנחנו נחזים בהם, הם מעלים אותנו מהמקומות שנפלנו, אבל גם הם צריכים שיהיה את משה שעומד על שפת הבור. פירוש הדבר שיש צדיק, שלשון הזוהר כזו זה נקרא צדיק דלעילה, צדיק עליון, שהוא עומד על שפת הבור, ועל ידי זה הוא מאיר לכל הנשמות וגם למשיחים. ועל זה כתוב, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו. אומר הזוהר הקדוש, מה זה כסף ישיב לבעליו? כסף זה לשון כיסופים, רצונות, שהוא מאיר רצונות וכיסופים בתוך הנפילה שלנו, בתוך הבור. מדוע? מדוע זה כל כך חשוב הנקודה הזאת של הכסף, הרצונות והכיסופים? מכיוון שכשאדם, שעובר על האדם הירידות והניסיונות והקשיים וההתמודדויות של העולם הזה, אחד הדברים הכי הכי מסוכנים, ומזה האדם יכול באמת ליפול, זה שהאדם מאבד את הרצון שבקדושה. פירוש הדבר שמרוב התגברות רצונות העולם הזה, שכל התאוות, כל המידות, כל ההישגים הדמיוניים של העולם הזה, אדם רוצה להיות סגן ראש הממשלה, הוא רוצה להיות מיליונר, הוא רוצה להיות מיליארדר, הוא רוצה להשיג את כל התאוות של העולם הזה. מה יכול לקרות בכל זה? בכל זה יכול לקרות שאדם כבר מאבד את הרצון שבקדושה. הוא כבר מאבד מרוב רצונות העולם הזה, הוא לא מרגיש שום רצון של בקדושה. לכן, משה רבנו, שהוא נקרא הצדיק דלעילה, שעומד על שפת הבור, הוא מאיר לצדיקים שבדור, בפרט למשיחים, שור וחמור, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, הוא מאיר להם רצונות וכיסופים, שאפילו הם צריכים את העזרה של משה רבנו, שיאיר להם רצונות וכיסופים. ברגע שאנחנו מתקשרים איתם, עם הצדיקים האלה, עם השור והחמור, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, מה אנחנו מרוויחים? דבר ראשון בהתקשרות איתם, קודם כל אנחנו מרוויחים רצונות וכיסופים. וזה מה שכתוב, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו. ואם חס ושלום, האדם כבר בבחינת מיטה, מה זה בבחינת מיטה? כבר מת ליבו, אין לו, קשה לעורר אותו, קשה להתעורר, והמת יהיה לו. למי המת יהיה? המת יהיה לבעל הבור. מי זה בעל הבור? משה רבנו. משה רבנו, עוזר אומר הזוהר הקדוש, משה רבנו יצטרך לעסוק בתיקונו, כי משה רבנו יתחייב על כל הנשמות. ולכן הפסוק אומר, והמת יהיה לו, שמשה רבנו חייב לעסוק בתיקון, גם מי שכבר מת ליבו בקרבו, ואין לו שום רצון, משה רבנו צריך לעסוק בתיקונו. לכן היסוד הראשון של התיקון של שור וחמור שנפלו לתוך הבור, זה התיקון הראשון, זה שיש צדיקים גדולים מאוד, הם בחינת משיחין, הם יורדים איתנו לתוך הירידות שלנו. ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיקים האלה ולהתקשר עם הצדיקים האלה, מיד נעשה, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, נעשה מסילות בלבבם. מה זה מסילות בלבבם? למה הצדיק מוכן לרדת בשבילנו? למה באמת המשיחים לא צריכים? הם מצד התיקון שלהם לא התחייבו בירידה הזאת. יש צדיקים גדולים מאוד שיורדים את הירידות שלנו, והם לא חייבים בירידות האלה. אז למה הם יורדים? אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כי הם מקבלים על עצמם מתוך אהבת ישראל, הם מקבלים על עצמם את הירידות האלה. אז יש בליבם כזו אהבה עצומה אלינו, ברגע שאנחנו מתקשרים איתם באהבה, זה אומר רבנו, נעשה מסילות בלבבם. והאור והאהבה שיש בלב הצדיק עובר אלינו, והדמיונות שלנו עוברים אליו. באמת מסכן הצדיק שהדמיונות שלנו צריכים לעבור אליו, אבל זה בעיה של הצדיק, הוא יודע איך לפתור את זה. זה רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן בתורה נ"ט, נקרא תורה שנקראת היכל הקודש. הצדיק יודע איך לתקן ולהיפטר מהדמיונות שאנחנו מעבירים לו. אבל מה אנחנו מרוויחים? אנחנו מרוויחים את אור האהבה שיש בלב הצדיק ומאיר בתוך הלב שלנו. ואז אנחנו מתחילים להתחבר עם הצדיק באהבה. בשעה שאנחנו מתחברים עם הצדיק באהבה, ההתקשרות הזאת הופכת להיות צינור. והצינור זה אותיות רצון. ואז הוא יכול להאיר לנו בתוך הלב רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא, ולא לשכוח את התכלית האמיתית. כי הסכנה הגדולה של העולם הזה זה שאדם שוכח את התכלית האמיתית. כי כל עוד האדם זוכר שיש בורא לעולם ויש תורה והשם אמת והתורה אמת והצדיקים הם אמת, ואדם כוסף, אפילו אם קשה לו, קשה לאדם, יש לו מלחמה, יש, העולם הזה יש מלחמה מאוד גדולה, בפרט בדור שלנו, בפרט בתוך הבור הזה של הנוקבה דתאומה רבה, המלחמה היא עצומה. אבל אומר רבי נתן, כל עוד האדם זוכר את האמת ורוצה את האמת, אפילו שהוא לא מצליח לעשות שום דבר, בוודאי ובוודאי שיזכה לתיקון שלו. העיקר זה לא לעזוב את ההתקשרות עם הצדיק האמת, זה המשיחים שנפלו אחרינו לבור,
ואת ההתחברות והתקשרות איתם באהבה, ואז הם מאירים בתוך הלב שלנו רצונות וכיסופים, ועל ידי הרצונות וכיסופים, אומר רבנו, בסופו של דבר הצדיק יתקן את האדם. ואפילו אם חז... התורה אומרת שאפילו אם גם האדם מת ליבו בקרבו, והמת יהיה לו, גם יעסוק בתיקוננו. אבל ודאי שאם אדם זוכה להתעורר בתוך העומק הגשמיות של העולם הזה, והערפל והבלבולים, והארץ עתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, פה הוא זוכה להתחבר ולהתקשר עם הצדיק, הוא זוכה להתחבר עם בחינת והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, אבל רוח אלוהים מרחפת על פני המים, דר רוחו של משיח, זה המשיחין שנפלו אחרינו לבור, אנחנו מתקשרים איתם, מתחברים איתם, על ידי זה הם מעלים אותנו. זה דבר ראשון מה שאנחנו מרוויחים מעצם ההתקשרות. הנקודה השנייה, כתוב, הרבה הרבה כתוב את היסוד הזה בספרים הקדושים, שמה שחשוב מאוד מאוד בעולם הזה זה עצות אמיתיות. פירוש הדבר, כל דבר שאדם עושה הוא צריך עצה. עצה זה בעצם כתוב בספרי המקובלים זה נקרא הרגלין. הרגלין, אדם לא יכול ללכת ברוחניות, בעולם הנפש שלו, בתיקוני הנפש שלו ממקום למקום בלי עצה מבוררת ונכונה ואמיתית. כי אם אין לאדם עצה, הוא לא יודע מה לעשות. אז אדם נבוך, אפילו אם אדם רוצה וכוסף ומרגיש את האמת, אבל הוא לא יודע מה לעשות, איך להתמודד במה שאנחנו צריכים להתמודד, אז האדם לא יודע, בעצם מתבלבל, נבוך בדרכו. לכן, הרבה הרבה כתוב בספרים הקדושים, שאחד הדברים החשובים ביותר של האדם יהיה עצה אמיתית, איך להתמודד עם מה שאנחנו צריכים להתמודד בעולם הזה. מה הכוונה עצה אמיתית? עצה אמיתית, הכוונה עצה שבאמת תקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, ולא תרחיק אותנו. כי אם יש עצה, והאדם ירוויח בה הרבה כסף, יצליח באין סוף הצלחות בעולם הזה, אבל בסופו של דבר, הדרך הזאת והעצה הזאת תרחיק אותו מהקדוש ברוך הוא, זה עצה של שקר, זה לא עצת אמת. לכן אומר רבי נתן, עצה אמיתית זה עצה שבסופו של דבר היא מביאה את האדם להתקרב לקדוש ברוך הוא. ועל ידי ההתקשרות שלנו, אז אומר רבנו שאדם מקשר את עצמו מהצדיק, זוכה לקבל עצה מהצדיק, ועצת הצדיק נקרא כולו זרע אמת. מה הכוונה כולו זרע אמת? זה, בתוך העצה, לפעמים זה יכול להיות, בחיצוניות זה נראה דבר פשוט, לא דבר מי יודע מה גדול, אבל באמת זה כמו זרע של אמת. מה המיוחד בזרע? זרע זה דבר מאוד קטן, זה אולי סנטימטר, הקוטר של הזרע הוא סנטימטר ולפעמים פחות מסנטימטר, אבל כמה כוח יש בזרע הזה? אין סוף, כוח אין סופי. למה אין סופי? זורים את הזרע הזה, מהזרע הזה צומח אילן, עץ, ובאילן עצמו יש זרעים, ומהזרעים האלה זורים ועוד, ועוד אילנות, ועוד אילנות ועוד אילנות. זה הכוונה שעצת הצדיק היא כולה זרע אמת, שהיא מפרה את האדם ומרבה בתוכו הבנות והתחדשויות עד אין סוף. ללכת עם עצת הצדיק זה לא נגמר. כל פעם האדם מגלה עוד בחינה חדשה, עוד אילן חדש, עוד דרך חדשה, עוד הבנה חדשה, הכל בא מהעצות שהצדיקים נותנים לנו. לכן הצדיק לא יכול לתת לנו עצה אם הוא לא ישתתף איתנו. זה יסוד מאוד גדול שעל זה חז"ל אמרו, אין חכם כבעל ניסיון. אדם יכול ללמוד ברוך השם, זה דבר גדול, אדם קדוש וטהור ולומד הרבה תורה. הוא בוודאי יש לו גן עדן, ודאי שהוא צדיק, צדיק אמיתי. אבל כדי לעזור לנו במקום שבו אנחנו נפלנו, הצדיק חייב להשתתף בחוויה הרגשית והנפשית שעוברת עלינו. וכשהוא משתתף בזה, על ידי זה הוא יכול להעיר לנו, כי הוא חווה את זה בלב, וברגע שהוא חווה את זה בלב, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. לכאורה, הרבה פעמים שואלים את השאלה, וכי הצדיק צריך לעבור את כל השטויות ואת כל הדמיונות שלי, ואת כל השטויות והדמיונות של הדור הזה? ואם אנחנו יודעים ומאמינים באמונה שלמה, שרבנו אמר על עצמו, ממני ועד משיח לא יהיה חידוש, והאש שלי תוקד עד ביאת המשיח, וגם רואים בחוש, אדם פותח ספר של רבנו, של תלמידי רבנו, זה פלא, זה האדם נמצא איפה שהוא נמצא, ופתאום זה כל כך מאיר לו במקום שבו הוא נמצא. איך צדיק שחי לפני למעלה מ-200 שנה וקדוש וטהור ונורא מאוד מאוד, כמו שאנחנו יודעים על רבנו הקדוש והנורא, איך יכול להיות שהוא מבין אותנו? איך הוא מבין את הדור של תשפ"א עם כאלה שטויות ודמיונות? אבל זה מה שכתוב בספר פרי הארץ, הצדיק לא צריך להיות בתוך הדור שלנו,
אלא הדור שלנו בתוך הלב של הצדיק. יש בחינה שהצדיק, הצדיקים האלה שהם בחינת המשיחין, שנקראים שור וחמור, ומאירים לנו, ואנחנו מתחברים ומתקשרים איתם, הצדיקים האלה, כל מה שעובר עלינו, עובר בתוך הלב שלהם. ומתוך שזה עובר בתוך הלב שלהם, על ידי זה הם מבינים את המציאות שלנו, הם מתחברים רגשית, נפשית, רוחנית, נשמתית איתנו, ועל ידי זה בעצם כל תקוותנו. כל התקווה שלנו זה על ידי ההתקשרות הזאת. לכן אנחנו זוכים, מכוח ההתקשרות שלנו עם הצדיקים האלה, אנחנו זוכים דבר ראשון שהם מעוררים בנו רצונות וכיסופים, ואהבת הצדיק, ואהבת הצדיק מעוררת את אהבת השם. והנקודה השנייה זה שהצדיק מעורר בתוכנו, הצדיק מאיר ומגלה בתוכנו את העצות האמיתיות מה עלינו לעשות. והעצות האמיתיות הן לגמרי לא מובנות מסברה, משכל שלנו. כי אנחנו לעולם היינו מגיעים בהבנה שלנו. אדם יכול להיות שיהיה לו 13 תוארי דוקטור ועוד 7 תוארים של פרופסור והוא אחרי חם הכי גדול. אבל זה בעולם הזה, זה בחוכמות העולם הזה, זה נקרא חוכמות חיצוניות. החוכמה הרוחנית הקדושה של עצות אמיתיות בעבודת השם, זה צריך להיות הבחינה של משיח בן יוסף ובחינת משיח בן דוד, זה הצדיקים שמשתתפים איתנו, והם מגלים את הדרך איך לצאת מהחושך, על ידי זה הם יכולים להעיר לנו. לכן ההתקשרות שלנו עם הצדיק זה דבר מאוד מאוד גדול, למעשה זה המפתח של התיקון, אין בפרטיות של כל אחד מאיתנו, ואין בבחינת כלליות הדור.